שלום וברוכים הבאים לכל מי שלחץ ביוטיוב. אנחנו נעשה הרפאיה לפני השינה, להירגע טוב טוב. בואו נתחיל. תשכבו על המיטה על הגב ותשימו כרית. עכשיו הראש על הכרית, ואם מישהו מעשן מסביב או מדבר עם חברים או עושה משהו, עושה רעש, תגיד לו לצאת החוצה, זה מפריע. תיישרו את הרגליים. אם אתם מרגישים לא נוח, אז תזוזו שיהיה לכם נוח. תתחילו להירגע כבר, כי אם עכשיו לא תירגעו, זה מתי? חבל סתם לסחוב. ובינתיים חבל על זמן, כל הכבוד. עכשיו אני אגיד שמות, שמות של חלקים בגוף, ואתם, מה שאתם עושים, מרגיעים אותם. בסדר, נתחיל. כף רגל. עכשיו גם אותו דבר צד שני. עכשיו ברך, כף רגל, ברך. עכשיו אגן. עכשיו מהאגן למעלה, להרגיע את זה טוב. בטן להרגיע, זה ידיים וזה. עכשיו הכי חשוב להרגיע את הראש טוב טוב. למה אם לא מרגיעים את הראש, איך נרדמים? לא נרדמים. זה לזכור גם לתמיד, לזכור לחיים בכללי. שם מצטבר כל הלחץ. אתה עצבני, שתחר, אתה עושה ועושה שטויות, אתה מתעצבן. הכל במצח בה. סנטר להרגיע. כל באמצע, אתה עף. כל הראש. יפה, כל הכבוד לכולם. אם אתם עושים יותר מאחד. עכשיו נעשה דמיון מודרך. התחיל את הדמיון מודרך. אני אספר סיפור שהוא לא דמיוני, אתם כאילו זורמים, כאילו זה קורה, ונרגעים עם זה. עכשיו אתם בים, גלים גבוהים, אבל אתם בסדר, אתם על כיסא נוח בים, גלים גבוהים ככה. על זה אנשים עם גלשנים מתגלשים. לפעמים הם עושים דברים מסוכנים, עושים תרגילים, עושים טריקים, אבל יש מציל, והוא שם בשביל לעזור להם אם יש בעיה. אתם ככה יושבים, נהנים ורגועים ממש. פתאום אתם קמים, אומרים נחזור הבית. קמים, הולכים הבית. נסיעות לפעמים זה מעצבן, אז נדלג. אתם בבית, נכנסים, שוכבים במיטה, שמים כרית, הולכים לישון, נרדמים. זה הדמיון מודרך. עכשיו בדרך כלל אנשים כבר יושנים, נרדמים, אז אני אגיד מנטרות שאומרים בשביל שיכנס למוח כשאתה ישן, הוא עושה אותך יותר מוצלח, יותר בן אדם, יותר מצליח, יותר מסתדר טוב בדברים. אני אחלה, אני בסדר גמור, אני מספר אחד, אין עליי בארץ.
מגבר, אני גבר. אני שמח בחלקי וגם בחלקים של אחרים אני גם שמח. אני הרבה פעמים ילדים ברחוב חושבים שאני מגניב. אין לי מחלות מין. אני יודע לעשות הרבה סוגים של אוכל. אני אחלה בסודוקו. אני אחלה בסודוקו קשה. אני הרבה פעמים, ברוך השם, יודע מה השעה בלי שאני מסתכל על השעון. אם אני עקר, לא נורא. תודה לכולם שהשתתפתם, זהו, נגמר. אז אתם בטח ישנים טוב עכשיו. אם אתם רוצים לחפש עליי דברים, תחפשו בגוגל, או עובדיה טריינינג או עובדיה מזרחי. אתם מוזמנים גם, אם אתם באזור של תל אביב ואתם רעבים, באזור של תחנה מרכזית, יש בן אחותי שם פתח פלאפליה, באמת משהו איכותי אירופה. תודה לכולם, לילה טוב. הביטה? תלחוץ על הסטופ.